כן, הייתי רוצה לפתוח את המפגש שלנו הלילה באיזשהו שיתוף מתוך פרשת השבוע. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אני השם אלוקיכם. כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, לא תעשו. וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה, לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו. את משפטי תעשו ואת חוקותי תשמרו, ללכת בהם אני השם אלוקיכם, ושמרתם את חוקותי ואת משפטי, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם אני השם. זה דבר מאוד מאוד מעניין, שיש כאן שני ביטויים מקבילים. ביטוי אחד הוא הביטוי, ובחוקותיהם לא תלכו. ומיד פסוק אחרי זה, הוא אומר, את משפטי תעשו, ואת חוקותי תשמרו ללכת בהם. זהו דבר שהוא דבר מאוד מאוד מעניין. מצד אחד, אנחנו מדברים על בחוקותיהם לא תלכו. מצד שני, אנחנו מדברים על משפטי השם, שאנחנו מצווים לשמור אותם וללכת בהם. על חוקות השם נאמר, אשר תשמרו אותם, ללכת בהם. וזה זה איזשהו דבר, זה מאוד מאוד מעניין גם כן, שבאותו פסוק יש לנו לפני כן משהו אחר, את משפטי תעשו. זאת האמירה, בקשר למשפט נאמר את משפטי תעשו, אבל כשמגיעים לבית חוקותי תשמרו, ללכת בהם. חוקותי ללכת בהם, ובחוקותיהם לא תלכו. מה עומד מאחורי האמירה הזאת? והאמת היא שזה לא המקום היחיד. פרשת בחוקותי מתחילה, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. שוב, אם בחוקותיי תלכו. זה גם כן איזשהו דבר שעוד פעם מעורר אצלנו את השאלה, מה העניין הזה של חוקה ללכת? חוקה ללכת. אני רוצה רגע להפליג למדרש שפותח את פרשת בחוקותיי. והמדרש בפרשת בחוקותיי, שאומר אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, אומר המדרש כך, חישבתי דרכי ואשיב הרגלי אל עדותיך. אמר דוד המלך עליו השלום, בכל יום ויום הייתי מחשב למקום פלוני אני הולך, או לבית דירה פלונית אני הולך, והיו רגליי מוליכות אותי לבית המדרש. הדאוד הכתיב, אם בחוקותיי תלכו. נמצאים אנו למדים משהו מאוד מאוד עמוק על העניין הזה של חוקה. אנחנו רגילים כבר ככה, ילד מגיל צעיר שאתה אומר לו חוקה, אז מיד הוא אומר, כן, זה מצוות שאין להם הסבר, זה חוקה. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריה. ועל החוקה הזאת, שאין לך רשות לערער אחריה, ושחוקה חקקתי וגזרה גזרתי וכו' וכו' וכו', כל אותם הדיבורים האלו, אז אנחנו, כן, סליחה. אנחנו אומרים שהביטוי הנכון להגיד בקשר לזה, זה תלכו. לשון הליכה, אם בחוקותיי תלכו. ואני רוצה לומר כאן איזשהו דבר, שהוא דבר שמאוד, זה נשמע מאוד שיווקי. אבל אני חושב שזה אמת. והכותרת של מה שאני רוצה להגיד הוא, מה שלא הולך בראש, הולך ברגליים. יש דברים שהולכים בראש. הדברים שהולכים בראש הם אותם הדברים שאנחנו מבינים אותם. אנחנו מבינים אותם. זה מאוד מאוד מובן, זה הגיוני, זה מתקבל על הדעת. קבל את אביך ואת אמך, זה מאוד מאוד מתקבל על הדעת.
לא תרצח, לא תנאף, דבר שמאוד מאוד מתקבל על הדעת. לעומת זאת, ישנם חוקות, וזה לא הולך בראש. אבל אומרים לך, זה הולך ברגליים. אם בחוקותיי תלכו, את משפטיי תשמרו, ואת חוקותיי ללכת בהם. זה את משפטיי תעשו, ואת חוקותיי תשמרו ללכת בהם. זאת אומרת שיש איזשהו דבר מאוד מאוד מעניין בעניין הזה של החוקה. ובתוספת של אותו מדרש, שהיו רגליים מוליכות אותי לבית המדרש, כאילו זה הולך מעצמו. אני, היו לי כל מיני תכנונים בראש, כן? יש לי מה שהולך בראש, לדירה פלונית אני הולך, למקום פלוני אני הולך, זה בראש. אבל מה שלא הולך בראש, הולך ברגליים. אז פתאום מופיעות הרגליים, והרגליים מסמלות לנו כאן איזה מין נטייה טבעית כזאת, כאילו, זה מה זה? זה זורם לי, זה פשוט הולך לי לשם. זה כאילו, וזה מה שדוד אומר, חישבתי דרכיי. אני חישבתי, כישבתי כל הזמן ותפסתי את כל העבודת השם שלי ממקום מאוד מאוד רציונלי, חישבתי דרכיי, אבל בסוף מה התלבש לי על כל העבודת השם שלי? ואשיב הרגליי אל עדותך, אני פשוט נמשך לזה. וזהו. חוקה בהגדרה אין לה הסבר. מדוע? מכיוון שהיא לא הולכת בראש, היא הולכת ברגליים. ישנם כל מיני דברים שמתאימים לאופי ולנשמה ולאישיות של מקבלי התורה. והקדוש ברוך הוא אומר, תפסיק לדון ולהתפלפל אם זה ככה או ככה או ככה או ככה, כל הלמדנויות. לך בזה. לך בזה. אתה תבוא אליי אחרי חודש, אחרי חודשיים, אחרי שנה, אחרי שנתיים, אחרי שנות דור. אתה תבוא אליי ואתה תגיד לי, אני הבנתי. נו, אם הבנת, אולי תסביר? לא, לא, אין פה מה להסביר. צריכים פשוט ללכת. ללכת, להתחיל ללכת בזה. וכשאתה הולך בזה, אז אתה פתאום מרגיש שזה מתלבש לך, שאתה מרגיש שזה פתאום איכשהו מתאים לך ומאוד מאוד מסתדר לך, וזהו זה. והשיב הרגליים אל עדותיך, פשוט הרגליים כבר הולכות מעצמם. זה לא עניין של מצוות אנשים מלומדה, אלא זה איזשהו משהו שמאוד מאוד מתאים לי והרמוני לי, ומאוד מאוד אני מבחינת הזהות שלי. זה אני, וזה ככה. עכשיו תבוא אליי ותשאל אותי, אנחנו מוצאים את זה הרבה מאוד פעמים גם בחיים שלנו, אנחנו גם הרבה פעמים מדברים בצורה כזאת, ומסבירים את עצמנו בצורה כזאת, כששואלים אותם, תגיד, למה אתה עושה את זה דווקא ככה ולא ככה? למה אתה מתייחס ככה ולא ככה? וכולי, והתשובה בכל אותם הדברים ששואלים אותנו, זה נראה לי ככה הרבה יותר טוב, זה הרבה יותר מתאים לי, זה הרבה יותר מסתדר לי, ובזה נגמר הסיפור. וככה אני הולך עם זה, וככה אני זורם עם זה, וזהו. ואשיב הרגלי אל עדותיך, הם בחוקותיי, תלכו. לך, לך. זה לוקח אותנו למקום המאוד מאוד אינטואיטיבי של האדם, של הישראלי. האדם הזה שמקבל תורה, האדם הזה שהולך בחוקותיה של התורה, גם אם הוא לא מבין אותם, אבל הוא מקיים בעצמו ממציאות כזאת של תאמו, וראו כי טוב השם. אין דבר יותר משכנע מאשר ללכת בדרך מסוימת, ולהרגיש אותה איך שהיא מדברת אליך, איך שהיא פועלת עליך, איך שהיא משתלבת איתך, איך שהיא קוהרנטית לאורח החיים שלך ולסגנון שלך, וזהו זה. ואתה עם זה. עד כדי כך אתה עם זה, שאתה אפילו לא דורש הסברים על זה. עזוב, מה אני צריך הסברים? מה שטוב לא מחליפים, זורמים, הולכים עם זה, לך עם זה. פשוט לך עם זה. איך אמר לי המוכר בחנות הנעליים, כשהוא רצה לשכנע אותי לקחת סוג מסוים של נעליים ולא סוג אחר, הוא אומר, תשמע לי, אני רוצה לתת לך משהו.
תעשה לי טובה, תנעל את זה, צא החוצה, תעשה סיבוב, תחזור בחזרה. לך עם זה. מה שלא הולך בראש, ילך ברגליים. וזו אמירה שהיא אמירה מאוד מאוד חזקה, שלוקחת אותנו לאפיון פנימי. זה לא אפיון אינטלקטואלי, זה לא איזשהו משהו שאפשר לבוא ולהגיד, בוא אני אסביר לך, הנה, יש בזה היגיון, יש כאן איזשהו דבר שהוא מאוד מאוד מתיישב על הדעת, וכו' וכו' וכו'. לא, זה לא שם. זה נמצא במקום של ללכת בהם. ללכת. פשוט להיכנס לתוך זה, לזרום עם זה, ולהרגיש כמה שזה מתאים לי, וכמה שזה מסתדר. ואם זה נכון, אז לפתע אני מתחיל להבין מדוע הביטוי הוא ובחוקותיהם לא תלכו. משום ש... וזה דבר מאוד מאוד מעניין, אם אני לרגע אחד גולש אל הצד ההלכתי, אז יש באמת שני הסברים לאיסור בחוקותיהם לא תלכו. יש הסבר אחד שמדבר על העניין של החשש שמא מדובר באיסור של עבודה זרה או גילוי עריות. אז מכיוון שאצל הגויים חלק גדול מההתנהגויות שלהם עוברות בעניינים האלו של עבודה זרה וגילוי עריות, אז באים אלינו אומרים בחוקותיהם לא תלכו, כל דבר שיש בו סרח עבודה זרה או גילוי עריות. אבל ישנה שיטה שאומרת, תשמע, אני לא יודע כלום. אם הוא עושה את זה, אני לא עושה את זה. לא יודע משום דבר. אני לא כמו שם. לא כמו שם. עכשיו, וממילא זה לא איזשהו דבר שאתה צריך לתת לו הסבר. אלא זה מין סוג כזה של התנהגות או של משהו? לא. אז רגע, אז מה, יהיה אסור ללכת עם מכנסיים, כי גויים הולכים עם מכנסיים, יהיה אסור לנסוע ברכב משום שגויים נוסעים ברכב? לא. אז כתוב במפורש שכל דבר שיש בו היגיון, וכל דבר שהוא לתועלת של משהו, אז ברור, מה זה משנה, גויים, יהודים, זה לא משנה שום דבר. אבל דברים שאתה לא מבין אותם, דווקא אותם הדברים שאין להם שום הסבר, אתה שואל את עצמך, תגיד, למה הגויים עושים דבר כזה? למה? בחוקותיהם, מה שלא מבינים, לא תלכו. אתה יודע למה? כי מאחורי אותם הדברים שהם לא מובנים בראש, מסתתרת המהות האישיותית של אותה אומה שמתנהגת בצורה כזאת. שם מסתתרים דברים הרבה יותר מהותיים ודברים הרבה יותר עמוקים שהם נוגעים יותר לאופי ולצוויון ולמחקר האנתרופולוגי. זה הרבה מעבר לאמירה, זה כי זה קשור עם זה, זה כי זה קשור עם זה, אתה מזהה את הבעיה ואתה מיד אומר, אוקיי, לא מתאים לי, זה עבודה זרה, לא עושה את זה, שלום על ישראל. אבל יש דברים שאולי אנחנו נכנה אותם הדברים התרבותיים. הדברים שמשקפים איזה מין סגנון וצורת חשיבה והתייחסות לכל מיני עניינים. לכל מיני עניינים ערכיים, עניינים... לכל מיני עניינים ערכיים ועניינים רעיוניים שעומדים שם ברקע. אני קראתי את אחד מהמאמרים, אבל אני אתאר לעצמי שיש עוד רבים כאלה, שעומד על היסודות האנטי-מוסריים שיש בסיפורי האחים גרים. הגדיל איזה אחד לעשות ומתח ממש קווים מהמקום של סיפורי האגדות של האחים גרים ועד גרמניה הנאצית. עד כדי כך. הלך ומתח איזשהו קו. אתה אומר, זה לא עבודה זרה, זה לא גילוי עריות, אבל זוהי תרבות. זוהי תרבות.
והתרבות היא לא תמיד מה שאתה מבין, או ליתר דיוק, ברוב המקרים, זה משהו שאתה לא מבין. זה משהו שאתה לא מבין. ככה עושים פה, זה כל מיני... עזוב, אל תשאל שאלות על האנגלים, אל תשאל שאלות על הגרמנים. זה שטויות של האוסטרים. זה כל מיני דברים כאלו, שהם דברים שיותר נוגעים בתרבות, ופחות נוגעים באיזשהו דבר מאוד מאוד רעיוני, שאתה יכול לתפוס לו בחוקותיהם, לא תלכו. כשבן אדם נכנס לתוך איזושהי מין הליכה, הליכה, מבלי משים, הוא פשוט הולך בעולמות שאינם שייכים אליו, הוא מאמץ לעצמו זהויות, תרבויות ותפיסות עולם, שהן תפיסות עולם לא אותנטיות בשבילו. ועל זה אמר ובחוקותיהם, דווקא לשון חוקה, מה שאתה לא מבין, מה שסתם כזה, כאילו, כזה סתם, לא תלכו. אל תיכנס לתוך העניין הזה מסיבה פשוטה, משום שבדרך כלל מאחורי ההתנהגויות האלו, הבלתי מוסברות, עומדת איזושהי תפיסת עולם, שההתנהגויות האלו הם תולדה, של אותה תפיסת עולם, אתה לא תמיד יכול להבין את זה, ואיך זה משתלשל, ואיך זה קשור. אבל ברגע שאתה מתחיל ללכת בתוך זה, משהו מתוך הדבר הזה דבק בך. וראשית כל, זה פרשת השבוע. בחוקותיהם לא תלכו. בחוקותיהם לא תלכו. אבל אני הייתי רוצה לקחת את בחוקותיהם לא תלכו הזה, למקום, איך אני אגיד את זה, מאוד מאוד מרגש בעיניי, מאוד מאוד מרגש בעיניי, על כל הדגש הזה, על הזהות הישראלית, שאנחנו קיבלנו תרכיז ממנו ב-24 שעות שעברו. יום אחד בשנה נותנים לנו מזה איזה מנה קדושה כזאת. מנה קדושה של עם ישראל בצדדים היפים שלו, בצדדים המתוקים שלו, ביסודות המוסריים שלו. אותם דברים שאתה לא כל כך מבין למה זה. אתה לא כל כך מבין למה זה, אבל איך הוא שר לחיי העם הזה, וכמה טוב שהוא כזה. זהו זה, זה ככה. זה ואת חוקותיי תשמרו ללכת בהם. יש משהו בהליכה הזאת, שהיא כבר הליכה שהולכת איתנו 2000 שנה, והיא מושרשת ומוטבעת ומוטמעת ב-DNA, ב-DNA זה נמצא בפנים, כל אחד ואחד זה זורם לו בתוך העורקים. וזה ככה, וזה ככה. עכשיו לך תשאל ותחקור ותנסה לבוא ולראות מאיפה זה צומח, מאיפה צומח כל העניין. נו, לך תסביר את הדבר. לך תסביר את הדבר. אין, לא נשאר אלא שום, אלא דבר אחד. דבר שהוא היסוד היותר פנימי, היותר אינטואיטיבי שמפעפע. אני חייב שמתף אתכם באיזשהו משהו שבזמנו היה לי מאוד מאוד מצחיק, הייתי אומר. יש מצב ששמעתם על זה, יש מצב שלא. לפני שנים הגיע למשרד שלי, כשהייתי עוד בשלבים, צוות טלוויזיה, מצויד באחד שדיבר עברית, אבל הם כולם לא דיברו עברית, והאיש שמדבר עברית מסביר לי את מטרת בואו של צוות הטלוויזיה הזה, הוא מתברר שהם מהטלוויזיה בדרום קוריאה, הערוץ הראשון. ומה הם באו לעשות סדרת כתבות, באשר שהם בדקו ומצאו שהיהודים תופסים מכלל אוכלוסיות העולם, אני יודע, זה, אני יודע אולי אחוז, או, לא יודע, 1.5%, לא זוכר בדיוק מה, ויחד עם זה, מבחינת פרסי נובל, הם תפסו יותר מ-25% מפרסי נובל, היהודים. אז הם החליטו לעשות איזשהו מחקר על העניין הזה, איך זה, ומה יצא להם,
מה שלא יעשה הראש, יעשו הרגליים, אבל מה אפשר לעשות, הם תקועים בראש. מה שיצא להם זה שהסיבה שכל היהודים הם חכמים, זה מכיוון שבמשך דורות למדו גמרא, והגמרא בנתה להם את הגניוס היהודי. שוי! החליטו בדרום קוריאה שילמדו את הילדים מגיל אפס גמרא, בכדי שגם הם יהיו חכמים. וזה מזכיר לי בדיחה שספר לכם לפני שנלך לישון. אבל הם, והם אמרו ועשו. קיבלתי במתנה שעשיתי בבית, כרך אחד מתוך כמה וכמה כרכים של מסכת בבא מציעא, מתורגם לקוריאנית. לומדים מסכת בבא מציעא. וזה בכדי לייצר גניוס יהודי בדרום קוריאה. אתם מבינים? אתם מבינים? אם בחוקותיי תלכו, יש משהו ב-DNA, יש משהו שהוא מעבר לשכל ומעבר להבנה. זה פשוט חקוק, חוקה חקקתי. זה נמצא שם, איך אומרים, מישהו תקע לנו את זה עמוק עמוק שם בפנים. וזה מתאפיין בכל אותם הדברים שההם אומרים שזה לגמרי לא מובן, וזה לגמרי לא ברור, ולא, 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 ולא. אבל הלא מובן והלא ברור הזה, מעניין, הוא לוקח 25% מפרסי הנובל, הלא מובן הזה. התרבות הזאת, שגידלה כל כך הרבה אנשים, שהם אנשים כל כך חכמים. אבל החכמים זה לא המעלה היחידה. אבל גם, אני חושב שאחרי יום כזה שעברנו, ועוד, אנחנו צריכים להתחזק יותר ב-DNA שלנו, ב-DNA שהוא אותנטי לנו, ולשאול את עצמנו בצריכת התרבות שלנו, ובצריכת המידע שלנו, וכל הצרכנויות למיניהם שאנחנו צורכים, האם אנחנו צורכים אותם, ממקורות שהם אותנטיים לנו, ושהם מסתדרים עם הבחוקותיי תלכו שלנו, או שהם החלילה לא. ואם לא, אז לא. אפשר להיפרד לשלום, לא קרה שום דבר. לא מפסידים הרבה. זה לא כזה תועלת גדולה. ולעומת זאת, אם יש בזה משהו טוב, ומשהו שאני מרגיש מאוד קוהרנטי, משהו שאני מרגיש שהוא תואם את עולם הערכים שלי כיהודי, עד רבה. מתאים וטוב, אבל הנקודה היא, וזאת המשמעותית, שלא תמיד הדברים ההגיוניים הם הדברים שאנחנו צריכים לדעת להישמר מפניהם. לפעמים הם הדברים הפחות הגיוניים. זהו. אז ככה בסיומו של יום עצמאות, ככה דשן שהשתדלו, וזה ככה קצת, אני אגיד לכם את האמת, זה קצת בהיעדר המנגל וכל הרעשים האחרים וכל הבלגן האחר, התכנסנו יותר בפנים, ואולי השקט החיצוני הזה עזר לנו להרגיש משהו שאולי אנחנו לא מרגישים בימי עצמאות אחרים, וזה את האסנס, את התמצית של המושגים הישראליים, של המושגים היהודיים שאנחנו גדלים חנכים עליהם. שוב, אני לא אומר שכל דבר היה קדוש וטהור, אבל אותם דברים שהם קדושים וטהורים, כדאי שנאמץ אותם, כדאי שנראה אותם, וכדאי שנפעל על פיהם, נחזק אותם, ודאי, אין זה שספק. ועכשיו, בכדי ש...